שוב ערב טוב לכם, המתיחות בגבול, בגבול לבנון עולה מדרגה, שש שנים אחרי מלחמת לבנון השנייה, שוב חיזבאללה על גדר הגבול. דובר צה"ל מתיר השבוע לפרסום תמונות ראשונות של אחת התקריות הללו. רן מאוס כתבנו, עדיין הפרטים בעניין הזה. כן, נתן שלום, נכון מאוד, פרסום ראשון של תמונות של פעילי חיזבאללה שמתעדים למעשה כל פיפס של חיילי צה״ל שקורה מעבר לגדר. בתמונה אחת אנחנו רואים פעיל חיזבאללה שיוצא מרכב 4 על 4 ומתעד כל תזוזה הכי קטנה של חיילי צה״ל הנמצאים בסמוך לגבול. בתמונה השנייה אנחנו רואים בניין בין שלוש קומות במרון ערס, כאשר על פי צה״ל בקומה הראשונה והשנייה מתגוררות משפחות לבנוניות, ובקומה השלישית מפקדה של פעילי חיזבאל בגבול. הסיבה לנוכחות המוגברת של אותם פעילי חיזבאללה היא למעשה כמובן התגרות. הסיבה לכך, על פי גורמים בצה"ל, היא אחת משתי אפשרויות. אפשרות ראשונה היא תכנון פיגוע עתידי בטווח הנראה לעין של פעילי חיזבאללה. האפשרות השנייה היא משהו יותר אופרטיבי, חלק מטקטיקה גדולה ואפילו חשש לפרוץ מלחמה מהצד הלבנוני מצד פעילי החיזבאללה. כך או אחרת, גורמים בכירים בצה"ל אומרים לנו כמה דקות לפני השידור שהכוננות בצה"ל היא גבוהה מאוד. החיילים... לפני שהם יוצאים לסיור, ואפילו לפני שהם נוסעים לסתם נסיעה אה, מנהלתית בסמוך לגדר המערכת, הם מקבלים הוראות חד משמעיות להיערך לאותה משמרת שבה הם פועלים כאילו זאת המשמרת שבה ייזרק הגפרור הראשון ויצית אש בשדה קוצים. אם כן, מהגבול לבנון-ישראל, במצב המתוח, הכוננות גבוהה. אני מחזיר אלייך, נטלי, את השידור לאולפן.